כן. כאן למרגלות רמת הגולן באזור ראש פינה התקין משרד התקשורת שירות חיוני לחיילים ולאנשי המילואים הרבים שנמצאים באזור מספר קווי טלפון חופשיים להתקשרות לבית שבעורף. שוחחתי לפני דקות אחדות עם מר מלול יעקב, מנהל מרכזיית הטלפונים של ראש פינה, שהסביר לי על המבצע. קיבלנו את הציוד בערך בשעה 6 מתל אביב, חיברנו, זה ציוד אפיק חיוג שעובדים ישר מתל אביב, קווי חיוג בתל אביב, שניים מטבריה, והפעלנו את זה בסביבות השעה 8-9 בערב. האם אתם מתכוונים להוסיף קווים לחיילים חופשיים? אני לא דובר משרד התקשורת, אבל אני מקווה, יש מועצה שאנחנו אולי נוסיף עוד כמה קווים. כאן בחדר הפיקוד על פעולות חיל האוויר בגזרת רמת הגולן הייתה התכונה הבוקר רבה. חיל האוויר אשר פתח בפעילות החל משעות הבוקר הראשונות תוקף ללא הרף את כוחות השריון הסוריים שלאורך הגזרה ומבצע התקפות בעומק השטח הסורי בהפציצו מטרות אסטרטגיות סוריות. בשעה 8:30 נערך קרב אווירי בו מופלים 6 מטוסים סוריים, 2 מטוסי סוחוי 7, 2 מטוסי מיג 21 ו2 מיג 17 סוריים. 3/4 השעה מאוחר יותר מופלים 4 מטוסי סוחוי 7 נוספים שבאו להתקיף את סביבות קונטרה. 5 מטוסים נוספים בלהק הזה נמלטים. אותה עת מתקיפים מטוסינו את בסיס חיל הים הסורי ואת מתקני הדלק שבעיר חום. כאן מתקבל דיווח כי פטריות האש והעשן מתעמרות למרחוק. בשעה 2:15 לערך תוקפים מטוסינו את נמל התעופה הבינלאומי של דמשק ששימש את מטוסי התקיפה הסוריים מדגם סוחוי 7 וסוחוי 20 ליציאה לתקיפת מטרותינו ברמה. על נמל התעופה משליחים מטוסינו 60 טונות חומר נפץ ובדרכם חזרה מפילים הם 3 מטוסי מיג 21 סוריים. בשעות הצהריים מופיעים כאן לביקור הרמטכ"ל רב אלוף דוד אלעזר, ראש אגף המודיעין במטכ"ל, האלוף אליהו זעירה ועוזר הרמטכ"ל אלוף רחבעם זאבי. הם באים לטיקוס עצה באשר לנעשה ולעתיד. על פי הנראה כאן עוד ידו של חיל האוויר נטויה. וכאן יוסף פריאל, רמת הגולן. נדבר על שלום. תודה רבה.